היי, אני יוליה גלמידי, קוסמטיקאית פארה-רפואית עם ניסיון מעל 15 שנה. הקליניקה שלי מתמחה בפתרונות לבעיות עור וטכנולוגיות הכי מובילות בארץ ובחו"ל. לאורך השנים ליוויתי אין ספור נשים בתהליכים אישיים שכל אחד מהם רצתה להרגיש טוב ולשפר את המראה העור הפנים. אני מזמינה אתכם לאתר שלי, החנות האינטרנטית החדשה שלי, שבה תוכלו להזמין את המוצרי הקוסמטיקה המקצועיים מבית חווה זינגבוים, בהתאמה אישית מדויקת עבורך. אז איך זה עובד? אנחנו נפגשות אונליין בשיחת וידאו או וואטסאפ. אני מבצעת אבחון מקצועי לעור שלך. נבין ביחד מה מציק לך, מה המטרה שלך, ונבנה עבורך את התוכנית המותאמת האישית. המוצרים מגיעים עד אלייך בלי לצאת מהבית. עבורי זו שליחות, לעזור לכל אישה שתוציא החוצה את מה שכבר קיים בפנים, עם חומרים איכותיים שפועלים לעומק העור כדי לטפל בשורש הבעיה ולא רק בסימפטום. מחכה לך כאן עם כל הידע, עם הכלים והלב. יוליה גלמידי, המייסדת YC.